בית שמש, זה בית שהוא חממה, אתה יודע שמשהו לא בסדר, ואתה לא יודע איך קוראים לילד, אתה לא מבין אני לא מתחברת יש לי המון חברים, אבל אני לא מצליחה להתחבר למישהו ברמה רגשית. כן. זהו, אז כשזה מגיע, אתה יודע, עם בן זוג למצב של אחיזת ידיים, פה זה נגמר, כאילו, מבחינתי, אוקיי, עברנו שלב... המשפחה שלך, בת כמה היית שבעצם... כשהוציאו אותי מהארון? כן. בגיל 29. איך בעצם הם ידעו רק מזה שלא ראו אותך עם גבר אף פעם? הם כל הזמן שאלו אותי, נו מה ומה ומה ומה, ותמיד התשובה הייתה שהיום בדיחה בבית, אל תשאלו שאלות, לא תקבלו שקרים. ובזה נגמר, זאת אומרת, זה גם נתן להם את התשובה. אז כמו שאמרתי, הם באו ואנחנו יודעים, ויש לנו שתי ברירות, לקבל או לא לקבל. אנחנו יותר מדי אוהבים אותך בשביל לא לקבל. אז לפחות תשתפי אותנו, תהני, תגידי לנו רק לאן את יוצאת, תביאי לנו הביתה שנראה, שנגיד, כמו, ונורא שמחתי תמיד שהבאתי חברה הביתה, וזה ממש, זה לא בשבילנו. או זאת, כן, מאוד. אני התגייסתי לשירות בתי הסוהר, שם פגשתי אותה לראשונה, עשו לנו תדרוך בוקר, ואני פעם ראשונה שמתי עליי מדים, ומגיע לתדרוך בוקר, אני מושג מה זה תדרוך בוקר, אני לא יודעת מה... והגברת נכנסת עם ה... היא בסך הכל 1.58 מטר, היא בן אדם קטן, אבל העוצמות שהיא משדרת בבית סוהר הייתה נראית כמו זה 2 מטר על 2 מטר, דבר ענק שמשדר בביטחון גם אם הוא לא בבית סוהר. נכנסה ואני הסתכלתי וכזה, וואו, מה זה הדבר הזה? היא תמיד עם משקפי שמש, הגבות מחוברות ברמה כזו, אוקיי. שאלה, אני לא רוצה להיות חברה. היא די מרתיעה. ואז היא מתחילה לדבר, ויוצא פשוט קול של... בן אדם נורא עדין. כאילו, זה שונה מהחזות. זאת אומרת, הקול ומה שאתה רואה, שני דברים שונים לגמרי. ובאמת זה היה כאילו שלום, בוקר טוב, ולא היה שום דבר מעבר לזה, עד שאני עזבתי את שירות בתי הסוהר אחרי 4 שנים. זה שלום ובוקר טוב, זהו, לא היה כלום מעבר. אחרי 4 שנים עזבתי את השב"ס, באיזשהו שלב כבר הייתה לי בת זוג, ועברתי לגור איתה בירושלים, וביום בהיר אחד טלפון מצלצל אליי מחברה שעבדה איתי בשב"ס, והיא מתקשרת אליי ברמה של רכילות. היא לא יודעת שאני גיי, אף אחד בבית סוהר לא יודע שאני גיי, כאילו, זה דבר שלא גילינו. ואמרה לי, רחלי, את חייבת לשמוע משהו. את למה? פאבי ילדה בן. מה ילדה? ילדה בן. ואז אמרתי, וואו, כאילו, זו הפעם הראשונה ששמעתי, כאילו, שמישהי שקרובה אליי, שהיא גיי, יולדת. זאת אומרת, זו פעם ראשונה שאני מכירה מישהי שילדה. ואחרי שהיא נתקעה, אותה אחת שצלצלה כדי לרחל איתי, לא הבינה שפשוט היא פתחה לי דלת. להבין שגם אני יכולה להביא ילד. וואלה, גם אני רוצה. התקשרתי להגיד לה מזל טוב, והייתי בטוחה שהיא לא תזכור אותי, כי לא היה קשר. ואז היא עונה לי, ואומרת לה, פאבי, מה העניינים? אמרתי לי, וואלה, אלגפסי, מה שלומך? הייתי בשוק, כאילו, אני אפילו לא הצגתי את עצמי, והיא ידעה מי זו על הקו, וזה קצת הפתיע. וזהו, מאותו יום הפכנו להיות חברות מאוד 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 טובות. זה אומר אפילו לצאת פעם בחודש בלי הבנות זוג שלנו. זו פעם ראשונה שנתקלתי במועדון שכולם מתנשקים שם וכולם מתחבקים שם והעולם ורוד והכל העולם יפה ומותר ואפשר ואתה לא חייב להתחבא אחרי הדלת. לא חייב מה? להתחבא אחרי הדלת. אוקיי. אתה לא צריך לסגור דלת בשביל להתנשק, כולם לפניך. ולא ידעת שזה קיים קודם? ידעתי שזה קיים, לא ראיתי את זה בעשר, לא ראיתי מעולם 2 גברים מתנשקים. ושם פאבי צחקה עליי על
אני לא אשכח את המשפט הזה, הלם תרבות. 15 שנה עוברים מאז, זאת אומרת, אנחנו חברות ואנחנו יוצאות ביחד והכל טוב ויפה, במשך 15 שנה. היא נפרדת מהבת זוג שלה, אני נפרדת מהבת זוג שלי, אני חוזרת הביתה. הביתה זה לאן? הביתה להורים. בבית שמש. כן. ולה כבר יש 2 ילדים. ואני עוד עם החלום של לרצות ילד. אבל צריך פרטנרית נכונה להזדקן איתה באיזשהו שלב הזוי, ללא שום מוכנות. אני חושבת שהגוף שלי נתקף בהתרגשויות שמעולם לא חוויתי לפני. משהו בתוכי אמר, זהו, היא הבן אדם להזדקן. כאילו, עד הזקנה. איך זה בעצם, איך נוצר הרומן הזה? התאהבתי בה. תחת השפעת אלכוהול שלחתי לה SMS שמפרט הכל. התשובה שקיבלתי לא הפתיעה אותי בכלל. מה שמצחיק זה שכל הזמן, כל התקופת חברות, אמרתי לה, זו שתגיד לי לא, איתה אני מתחתנת. רק שתגיד לי לא. הילדים כל הזמן הכירו אותי, כי הייתי בתמונה כחברה. אז לא הייתי פרצוף חדש בבית. ודווקא בתקופות שהיינו נפגשים עם הילדים, ואני הייתי מביאה את האחיינים שלי, שיחקנו המון, השתוללנו המון, אני מאוד אוהבת ילדים. ובאמת... כמה ילדים היו אז? כשאני נכנסתי לתמונה, אביתר היה בן 6 ונועם הייתה בת 4. אז השתוללנו וצחקנו, ופתאום הם באים לישון אצלי, וישר על הפעם הראשונה שהם באו, וזה אצלנו היה, שהזמנו את כולם, החג, פסח, וכל הנכדים, תבין עוד פעם, 11 אחים, ולכל אחד יש ילדים, ויש נינים, וכולם סבתא, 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 ואוטומטים התחילו לקרוא לאמא שלי סבתא, זאת אומרת, זה משהו שהוא... ואז אמא שלי אמרה, וואו, איזה כיף, כאילו, בלי לחוות את ההריונות שלהם, ואת הלידות שלהם, ואת הלחץ, הנה, עוד 2 בלי לחץ, בלי לפחד. ואמא שלי מאוד חיבקה את פאבי מההתחלה. עצם העובדה שלפאבי אין הורים גרמה לאמא שלי לתפוס את זה יותר חזק. זה היה מצבים שיש לי יום הולדת, אז היא קונה לי... הפוך, פאבי יש לה יום הולדת לפניי, והיא קונה לפאבי מתנה, וכשיש לי יום הולדת, אז היא קונה לי ולפאבי מתנה. הייתי בקשר עם מישהו למטרת אבהות, ולהיות מחובר לילד, לא רציתי בן כזה רק כי רציתי שיהיה לילד אבא. למה? כי 2 אמהות זה לא טוב? לא, להפך. יש לי חברות שהביאו מבנק הזרע. לא חשבתי על אם זה טוב או לא טוב. פשוט חשבתי שאני רוצה אבא. שיהיה לו גם אבא. אני סתם מנסה להבין מאיפה זה בא, כי אני למשל יודע מה שלא יהיה, אני התא המשפחתי שלי זה אני רוצה 2 אבות וילד, וכל דבר אחר לא מתקבל אצלי, זאת אומרת... אז אני רציתי... תראה, התא המשפחתי היחיד שאני מכירה, זה אמא ואבא, זה פאבי והילדים, כאילו, והאבא ודוד, וזה היה מקסים בעיניי. אני ראיתי תמונה מאוד יפה. החיבור ביניהם, והנתינה, והביחד, וזה היה מקסים. ורציתי כזה בדיוק. ואז אחרי שבועיים בערך, פאבי בא ואמר לי, את יודעת שדיברתי עם דוד, ודוד חשב על רעיון שאולי תעשו ביחד ילד. ואני מסתכלת עליה ואני אומרת לה, פאבי, כאילו. זאת אומרת שאני מביאה ילד, והוא אח שלהם. צריך לחשוב על זה יותר לעומק, כי אם חלילה מחר אנחנו נפרדות, מה קורה?
מה, כל אחד לוקחת את הילד שלה והולכת, אחת לוקחת את כולם והולכת, מה... והיא הסתכלה עליי, אמרת לי, אוקיי, בוא נחשוב על כל המינוסים ועל כל הפלוסים. מצאנו שהכל פלוסים, מינוס אחד. אם חלילה מתפרק, מה עושים? והגענו להחלטה של אם חלילה זה מתפרק, אנחנו משאירות את הילדים בבית, בולעות את הצפרדע, ועושות תורנות מתי זו יוצאת ומתי זו יוצאת, הכל נשאר בבית. הם נשארים בבית, אנחנו צריכות לסבול, זו החלטה שלנו, הם לא צריכים לסבול. וזהו, והכל היה פלוסים. ולימים, אחרי השבעה קצת דיברנו אני ודוד, ומסתבר שהיא אמרה לו שאני הגיתי את הרעיון, ולי היא אמרה שדוד הגה את הרעיון. זה בעצם הרעיון שלה. מסתבר זה היה הרעיון שלה. ג'ולי לקח לא מעט זמן לעשות, במשך 3.5 שנה, טיפולים, בסוף זה הצליח. מה שאנחנו חושבים שאולי פאבי החליפה ביציות, כי הילדה אין לה קשר אליי, מבחינת ויזואל כלום, היא פשוט קופי אבא שלה ואימא שלה ברמות מטורפות. יש לי תמונות של פאבי בגיל של ג'ולי היום, וזה פשוט העתק הדבק. אין קשר אליי, זאת אומרת, יש לה את השובבות שלי, את הביטחון שלי, את הכל, אבל ויזואלית, כלום. ג'ולי כבר הספיקה לקרוא לה אמה, ולי היי. היא הייתה אמה ואני הייתי היי. היי. עד היום היא הולכת לתמונה ועומדת ככה מול, ואומרת, המהלך. המהלך. והרבה אנשים אמרו שילד בן 10 חודשים לא זוכר. היום היא בת 1.9 ועדיין עומדת מול התמונה. המהלך. כל פעם כאילו היא נבהלת מחדש. מצד אחד זה הופך לי את הבטן, ומצד שני אני הכי שמחה בעולם כשהיא עושה את זה, כי אני יודעת שהיא עוד זוכרת איפשהו, משהו. באותו יום חמישי הם הלכו לאבא שלהם, אז הוא בא ב-4 ואסף את כולם. מן הסתם ב-1:30 פאבי שולחת לי אס.אם.אס. לא, היא מתקשרת אליי ואומרת לי, רחלי, תדליקי רדיו, אנחנו מוקפצים כרגע לכלא דמון, אין לי מושג איפה זה. יש שריפה ואנחנו צריכים לפנות את האסירים. אני הבנתי שיש שריפה בכלא. בגן אין טלוויזיה ורדיו שאתה יכול להקשיב כל היום, והבנתי שיש שריפה בכלא. ואמרה לי, אנחנו חייבים ללכת לשם לפנות. אמרתי לה, ופאבי, עד שתגיעו לשם כבר 4 פעמים הכלא יישרף, כאילו, לא, אנחנו חייבים להגיע לשם. תדליקי רדיו. ואני אומרת לה, באמת, איזה רדיו בגן? וזה היה ב-1:30, ב-2 היא שולחת לי אס.אם.אס, ב-2:15 היא שולחת לי אס.אם.אס, של, את לא מאמינה, אנחנו רואים את השריפה מנתניה. אנחנו רואים את העשן מנתניה. ואני עדיין לא מבינה, כאילו, איך אמורים לראות שריפה, איפה הכלא ואיפה נתניה ועל מה היא מדברת. וקראתי את זה, אמרתי, אוקיי, שמתי את הטלפון בצד, אחרי 10 דקות אני אומרת, רגע, זה פאבי, זה שריפה, הם הולכים לפנות. ואני מתקשרת אליה, ואני אומרת לה, את יכולה להסביר לי הכל מההתחלה? לא הבנתי כלום. ואז אומרת לי, יש שריפה בכרמל, כל הכרמל בוער שם, וצריך לפנות את האסירים מכלא דמון שהוא נמצא בכרמל. ואז אמרתי לה, אוקיי, אומרת לי, ואיזה באסה, כאילו, חשבתי לבוא ולנסוע לקריית גת לאחותה. חשבתי לצאת מוקדם היום דווקא ולנסוע לאחותי ולעשות כמה סידורים, ואז אמרתי, אוקיי, תגמרי עם זה. אחר יום שישי, יש לך את כל היום פנים. אוקיי, להתראות, ואז אני שולחת לה אחרי כמה דקות אס.אם.אס של תשמרי על עצמך. היא מחזירה לי תשובה של אל תדאגי, אנחנו כאן המון חבר'ה. ואני מחזירה לה תשובה חוזרת של אני כן דואגת, כי אני יודעת את מי הם שלחו.
זה רשמה לי, אני אוהבת אותך בייבי, ואני מקווה את הפלאפון כי אני רוצה שתהיה לי סוללה לחזרה. וזאת הייתה התקשורת האחרונה ביניכם? כן, וזהו. לא, שלחתי לה לפניו SMS של רק תזכרי שהם מחכים לך 3 ילדים בבית. ואז היא רשמה לי, אני אוהבת אותך בייבי, אני מקווה את הפלאפון כדי שתהיה לי סוללה לחזרה, וזה נגמר התקשורת. זהו, ב4:45 מתקשרת אליי חברה שעובדת עם פאבי. חלי, מה העניינית? מה נשמע? פאבי איתך? אני אומרת לה, לא. אז היא אומרת, טוב, אז, כי היא לא זמינה, אז אמרתי לה, נכון, היא קיבלה את הפלאפון כי היא רצתה שיהיה לה לחזרה. אז אמרתי לה, לאן היא נסעה? לא יודעת, אמרה שהיא נוסעת לפינוי בית סוהר עם הצוהרים שלה. אז הייתה שתיקה על הקו, ואמרה לי, אוקיי, כשתהיי לידה תגידי לה שתתקשר אליה. אחרי 2 דקות עוד שיחת טלפון, על אותו, גם מחברה של השב"ס, על אותו משקל. אמרתי, אוקיי, כאילו, אבל למה הם צריכים לצלצל אליי? אם היא לא זמינה, ממתי הם מתקשרים אליי? זה לא קורה. 5 דקות עוברים, הגן כבר פנוי מילדים. אני עובדת ככה על הסגירה, וטלפון מצלצל. חברה מאוד טובה שלנו, שאומרת לי, איפה פאבי? עכשיו, ברגע שהיא שאלה איפה פאבי, כבר היה לי too much טלפונים איפה פאבי, וגם הרגשתי בקול שלה שמשהו קרה. אז אמרתי לה, אוקיי, הייתי, עכשיו. אני חייבת לדעת הכל. מה קרה? לא, אמרו שהאוטובוס של אסירים או סוהרים, לא יודעת, נלכד שם באש. תוך כדי, היא המשיכה לדבר, לא הקשבתי לשום מילה כבר, ואז אמרתי, אוקיי, איך אני יכולה לדעת? מאיפה אני יודעת? ואז יש לנו 2 חברות שהן שותפות לדירה בקריית עקרון, שאחת מהן היא צוערת בקורס, והשנייה קצינה בכירה בשב"ס, ואמרתי, אני נוסעת לשם. זה יהיה חמ"ל, שם אני אקבל את כל התשובות. נסעתי לשם, הגעתי לשם, כבר היו שם צרחות, אותה בחורה זוהתה פשוט באותו רגע על הכביש. והיו שם צרחות, נכנסתי, ראיתי את הצרחות, ואמרתי, אוקיי, לפה אני לא שייכת. יצאתי החוצה ופגשתי את אחותי על הכביש. אין לי מושג איך אחותי הגיעה לשם. היא לא מכירה את החברים האלה, היא לא מכירה... אין לי מושג איך היא הגיעה לשם. אני לא יודעת. אני גם לא יודעת כמה זמן הייתי שם, אבל אספו אותי לאוטו והגענו לכאן. פה פעם, איך שאני נכנסת, פותחת הדלת, פעם ראשונה אני מדליקה טלוויזיה. והתמונה הראשונה שאני רואה זה האוטובוס. הלכתי, עמדתי במטבח ולא ידעתי מה לחשוב. זאת אומרת, לא ידעתי מה קורה איתם, עם כולם, מה קורה איתם. כאילו, אני יודעת שהיא לא יכולה להדליק את הפלאפון, אין לה סוללה. זאת אומרת, תחת התופת הזו אין לה זמן, ומתחילים להיכנס אנשים, ולהיכנס כל האחים שלי פה, וכל האחיינים שלי פה, וחברים, ושכנים, ואנשים מנס ציונה שאני לא מכירה בכלל. לא מפסיקים להיכנס הביתה, ואני מסתכלת על כולם, ואני אומרת, מה לעזאזל כל אלה עושים פה כלום? ואז הטלפון מצלצל. קצינה מהשב"ס, שאומרת לרחלי, אל תדאגי, פאבי חיה, פאבי בסדר, היא ניצלה, מדברים איתה כרגע, היא לא יכולה לדבר. ואז אני אומרת, אוקיי, ומה עם שאר החבר'ה? אמרה לי, חוץ מ3 לא ניצל אף אחד. עכשיו, היא על רמקול, כי אני לא יכולתי להחזיק את הטלפון, אז החזיקו לי את זה כזה. ואז אמרתי לה, אוקיי, אז תבדקו עם מי אתם מדברים, כי זו לא פאבי. את הסחורה הזו אני מכירה
בצורה שאין ספק בכלל שהיא לא תרד מהאוטובוס עד שהאחרון ירד. לא רק שהאחרון ירד, היא גם תצטרך לעשות סריקה באוטובוס ואחר כך היא תרד. לא סתם פאבי זוהתה האחרונה. אני קיבלתי את התשובות על הזיהוי המלא רק במוצאי שבת, כשהאסון קרה בשעה 4 ביום חמישי. קיבלתי תשובות רק במוצאי שבת בשעה 10 בלילה. אחרי שבאו ולקחו 4 פעמים DNA מהבית. ואז הטלפון לא מצלצל, עוברת שעה ועוד שעה ועוד שעה, ואני כל הלילה ערה. ואז כשהסתכלתי בשעון וראיתי שזה 6 בבוקר, קמתי, נכנסתי להתקלח, שם המקום שבכיתי, ועד היום לא הבנתי, עד היום אני לא מבינה מה קרה, אבל שם ידעתי כבר שהיא לא תחזור. ושאני צריכה להגיע להחלטות מאוד ברורות, ושיהיו ברורות לכולם. יצאתי החוצה והתחילו להגיע כל מיני עובדים סוציאליים למיניהם וכל מיני אנשי רווחה למיניהם. והילדים צריכים להגיע ומישהו צריך לבשר להם, וכל אחד, אני אכנס איתכם ואני אסביר ואני אגיד וכל אחד, ואני הייתי כמו רובוט, אוקיי, תגיד אתה ככה, אוקיי, תגיד אתה ככה, ונתתי לכל אחד את התפקיד, מי אומר מה ומתי. וברגע שהילדים נכנסו, פשוט עצרתי את כולם ואמרתי להם, אני מספרת לילדים שלי, אף אחד לא מתקרב אליהם. לקחתי אותם לחדר, נתתי את בשורת איוב. וזהו, ומאז המושכות אצלי בידיים. אם הם צוחקים זה באשמתי, ואם הם בוכים זה באשמתי. כי אם זה לעשות את זה בית אבל, אז דפקתי את הילדים שלי ואת החיים שלהם. ואם זה לעשות בית שמח, הצלחתי. אז זה היה לי ברור שאני אלמנה ככל האלמנות. אבל אני חייב לשאול, את שכחת שבכל זאת, כלומר, מעבר ללקבל שי, כשמדובר במשהו שהוא ממסדי יותר, אז אנחנו בכל זאת בישראל ולא בקנדה? לא נתנו לי מעולם להרגיש שאני בישראל ולא בקנדה. עד לאותו רגע עד לאותו רגע שנועם פותחת את אתר שב"ס להנצחה, ויושבת במחשב ואומרת לי, ואני אומרת לה, מה אותך ואת אחותי לא כתבו. ואני באה ואני מסתכלת ואני רואה תמונה של פאבי עם כתוביות הנצחה, ורשום, הותירה אחריה 2 ילדים, ובטה ונועם. ובזה זה נגמר. הייתי כל כך באאוט מהאובדן, ששום דבר אחר לא חדר אליי. כאילו, שום דבר של כאב אחר, של צביטה, של פגיעה, כלום. ואני הולכת לישון, ואז אני חולמת על פאבי, שמצביעה לי על ג'ולי, והיא כועסת עליי, והיא אומרת לי, אבל זה שלי. אבל זה שלי. ועם זה אני מתעוררת באמצע הלילה, ואני מתיישבת, ואני אומרת, הם לא כתבו אותי, והם לא כתבו את ג'ולי. התחלתי לבכות. ועד הבוקר אני בוכה, וקמתי בבוקר, אני מעירה את נועם. ואני אומרת לה, אני מבטיחה לך, שאני לא אשב בשקט עד שאני ואחותך נהיה רשומות באתר. אז אמרה לי, למה הם לא כתבו? הם לא מאמינים שג'ולי אחותי ואת אמא שלי? אמרתי לה, לא, הם יודעים, כולם יודעים, זה לא, אנחנו לא מפתיעים אף אחד. אבל אני חושבת שזה פעם ראשונה משהו שהוא קרה לשב"ס. ואני צריכה פשוט
להעיר את תשומת ליבם. אמרה לי, אוקיי. והיא הלכה לבית ספר, ואני ב8 בבוקר כבר דפקתי על דלתות השב"ס וכל מיני בחירי השב"ס. ובאיזשהו שלב תופסת אותי אחת קצינה בכירה בשב"ס, היא פשוט דוחפת אותי לאיזה חדר, סוגרת את הדלת, אני לא אגיד את שמה. ואמרתי, גברת, אם לא תקחי עורך דין, יעללו אותך. מה יעשו? יעללו אותך, זה לא יקרה לך מהר. את חייבת עורך דין. מה זה אומר יעללו? יעשו לך חיים קשים עד שיכירו בך. מעבר לכתיבת השם באתר האינטרנט, בעצם ההכרה באתר האינטרנט, מה עוד המשמעות המשפטית של הכרה כזאת? או שבאותו רגע זה מה שהיה חשוב לך, האתר? באותו רגע היה חשוב לי האתר. להראות לנועם שאנחנו משפחה, ואנחנו לא חורגים מאף אחד, כי הוא רואה את כולם. הוא רואה את ההנצחה של כל אחד ואחד מהנספים. ולכל אחד רשום, הותיר אחריה אישה וילד, ושניים, ושלושה, 4. עצם זה שאמרה לי, הם לא מאמינים שאת, אמא שלי וג'ולי אחותי, היא נתנה לי סתירה מאוד מצלצלת. והבנתי שאם זה לא יהיה כתוב, אני מערערת את נועם, את ההבנה שלה, את הביטחון בבית הזה של הכל, זה בית נורמלי, זה בית בסדר. דיברנו עם משרד הביטחון, ודיברנו עם שב"ס, ודיברנו עם משרד האוצר, והעברנו את כל ביקשו כל מיני הוכחות של קשר ביני לבין פאבי, קשר בין פאבי לג'ולי. עברתי להם תיקים, קשר של ביני לבין פאבי, ותמונות ומכתבים, ופתחתי את הדברים הכי אינטימיים שלי ושל פאבי. ונתתי לאנשים לראות, אנשים שלא ראיתי אותם בחיים שלי, ועדיין לא ראיתי אותם, לנבור ולחטט בחיים שלנו, ולהחליט אם אנחנו זוג או לא זוג. חושבת שזוג ידועים בציבור, גבר ואישה, גם היו מחטטים בצורה כזאת? לא. לא. יש זוגות באסון הכרמל שהם לא נשואים. הם קיבלו את ההכרה בצורה מיידית. לא מיד אחרי השבעה, אבל אחרי שבועיים, או... כן. הרבה לפניי. אני קיבלתי את ההכרה לאחר 5 חודשים, הם כבר היו מוכרות. אז הם עוברים לך בבית, בחיים. ואז הם מבקשים גם הוכחות בין פאבי לג'ולי. ואז אני מעבירה מכתבים, ואני מעבירה סרטונים בין פאבי לג'ולי, ואני מעבירה סרטון של הלידה. כאילו, אני כבר פותחת כאילו את המקום הכי אינטימי שיש בעולם בסרטון, את היציאה של ג'ולי מהרחם שלי לידיים של פאבי, תוך כדי זה שפאבי חותכת את חביל הטבור ועוטפת את ג'ולי ורוקדת לה ושרה לה ועוד מצביעה עליי ואומרת לה, זו שבמיטה, נכון, היא אימא, אבל אני האימא האמיתית, והיא אומרת את הדברים בצורה מאוד מאוד ברורה, והיא רוקדת עם ג'ולי. כתבתי מכתב לנציב, מאוד. כתבתי מכתב מאוד מאוד חריף, למה הם באו לנחם אותי. למה הם באו לפה, לבית שלי. ולחצו לי יד, ונתנו לי את הבמה בהלוויה, ונתנו לי כל מיני תמונות פה, וכל מיני תעודות, ואת הדרגות שלה, ואת הכובע שלה, למעלה יש את הכרת דרגות.
והשר לביטחון פנים וכל מיני שרים ונשיא המדינה, למה באים ללחוץ לי יד אם אני כלום? אני כלום. וכתבתי לי מכתב מאוד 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 חריף, ואחרי שבוע קיבלתי את ההכרה. אבל עוד פעם, גם כשקיבלתי את ההכרה, יש תחושה של... אני מוכרת כי פוחדים להתעסק עם הקהילה. אתה מבין? זה לא היה ברור. למרות שהתמונות שלי התנוססו שם על הקיר של פאבי במשרד מכיוון לכיוון, ולמרות שהגעתי לכל מיני טקסים בבית סוהר. גם כשהיא עבדה במעשיהו. זאת אומרת, כולם הכירו אותי, המפקד הישיר שלה ידע שפה יש בת זוג. לא היו מחבואים. יצאנו לאירועים ביחד, יצאנו לבילויים ביחד. ולמישהו היה קשה מאוד להגיד את הכן. זה מעליב? זה מכעיס. זה מכעיס. כי... אתה יכול להיות הומופוב, אין בעיה. תהיה הומופוב. תהיה הומופוב עם עצמך. לא כשאתה מחליט החלטות על אנשים ברמה פיקודית, ברמה ממשלתית. אתה לא יכול להיות נציג של משהו כשתחת הפיקוד שלך יש את כל בוא נגיד 30% ממה שאתה מפחד. או אתה לא מקבל, או אתה לא יודעת מה. אבל פאבי ידוע, פאבי מוכרת, אני מוכרת. על מה העיכוב של 7 חודשים? וזה... את חושבת שיש כאן איזושהי סתירת לחי? לפאבי? בוודאי. בוודאי. זה גם מה שכתבתי. רשמתי לו בגדול, המשפט הראשון זה משפחת שב"ס בגדה בפאבי, בטח. בטח. אישה שעובדת שם במשך 23 שנה, כשלפחות בשש שנים היא קמה ואומרת, הנה, בת זוג שלי, לא מוסתם. הנה, יש לנו ילדה ביחד. עכשיו התא שלנו הוא קומפלט. ג'ולי כאילו כתובה, שהיא מחברת את כל הבית הזה, אף אחד לא יכול ללכת לשום מקום. ג'ולי קושרת את כל הקשרים מכל הכיוונים.